לפי דעתי, אני חושב שחמאס נמצא בנקודת השפל שלו, וככזה, אני מאוד משוכנע שבסופו של יום העסקה תתממש. מלחמות לא צריכות להימשך כל כך הרבה שנים. אני חוששת כי כבר ראינו שהם נותנים איזושהי תשובה חיובית לתקשורת כדי לצאת, נגיד שהם אומרים את הכן, אבל בסוף, בשורות הקטנות, בוא נגיד ככה, הם אומרים אבל, ומסתייגים, ואני מפחד שזה יהיה ככה שוב פעם, שזה עוד פעם ייפול ויתחיל מההתחלה ולא נשמע מזה עכשיו עוד חצי שנה. אני לא יודעת אם לחטופים שלנו יש זמן, לעוד חצי שנה ראינו את המצב שלהם שהוא על הפנים, ואני מאוד מאוד מפחדת מזה. יכול להיות שחמאס משחק איתנו ועם טראמפ, אבל כן יש לנו פה איזה גושפנגה של טראמפ שהוא כן הצליח להחזיר איזה כמה, גם עם אזרחים אמריקאים, ושהוא רוצה משהו עם כל הטרללת שלו, לפעמים הוא מקבל את זה. אני מאוד מקווה שהוא יקבל את זה עכשיו, וזה לא מעניין אותי אם זה לפרס נובל או לפרס אחר, רק שיהיו בבית.